שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין פלפלים חריפים כבושים. המצרכים הם קילו פלפלים חריפים ירוקים, גזר אחד, 3 לימונים, 6 שיני שום, כ4 כפות מלח, כפית שטוחה סוכר, רבע כוס מיץ לימון, 4 כפות תבלין מיוחד לחמוצים. אני מכינה בצנצנת גדולה. לא מצאתם? שימו כ30 זרעי פלפל אנגלי, כ20 זרעי כוסברה, כ3 עלי דפנה קצוצים ופלפל צ'ילי חריף, כ5 כוסות מים מינרליים לא קרים. אפשר להוסיף שמיר. אופן ההכנה: אני שוטפת את הפלפלים. שימו לב, הפלפלים חריפים. תכינו את המתכון עם כפפות. אני חותכת את הגזר לרצועות דקות. אני חותכת את השום לחתיכות קטנות. שימו לב איך אני חותכת את הפלפלים. אני חותכת לחצי, לא מתחילת הפלפל, ושוב לחצי. אני חותכת לימון אחד לפרוסות. שני לימונים אני חותכת לרבעים. אני שמה בקערה את המים, מוסיפה את המיץ לימון, את המלח והסוכר, ומערבבת היטב. ומניחה בצד. אני שמה את פרוסות הלימון בתחתית הצנצנת. מוסיפה מעט מכל המצרכים: גזר, שום, לימון, תבלין לחמוצים. שימו לב, אני מצמידה את הפלפלים אחד לשני, שהצד הפתוח כלפי מטה. אני מוסיפה קצת שום, אפשר להוסיף שמיר. מוסיפה עוד פלפלים כשהצד הפתוח כלפי מעלה. אני מוסיפה גזר, שום, תבלין לחמוצים, לימון. ממשיכה להוסיף פלפלים.
אני מוסיפה את המצרכים שנשארו. גזר, שום, תבלין לחמוצים ולימונים. את המים שהנחתי בצד, אני ממלאה את הצנצנת כמעט עד הסוף. שמה מעל ניילון נצמד וסוגרת במכסה. אני שמה את הצנצנת במרפסת, רצוי בשמש. אחרי יום אני מנערת את הצנצנת ומחזירה אותה למקומה. אחרי יומיים אני מנערת את הצנצנת ומחזירה אותה למקומה. וביום השלישי הפלפלים החריפים הכבושים מוכנים. לשמור במקרר. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול באפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים, או בכוסות מדידה.